אנחנו בסדרות, שלום לנאוריי ושלום לרב חיים, שניכם מייחוד הצלה. כאן בשבעה באוקטובר, נאוריי, בבוקר, קח אותי לשם. למעשה בשעה 6:30 בבוקר של שבת שמחת תורה התחילו פה מתחים מטורפים, ללא הפסקה. כחובשים של ייחוד הצלה, כל אחד שיש לו וסט קרמי ויודע את העבודה, יצא כל אחד לטפל במספר זירות שיצאו בעיר. הרב חיים, שבעצם יוצא מכיוון הבית שלו, בדרך לכאן, לתחנת המשטרה, מטפל בכמה פצועים. ובעצם פה, בתחנת המשטרה, הוא פשוט רואה שוטר שפצוע בצד השני מעבר לכביש, חוצה ולצערנו הוא נפצע, וברוך השם הוא פה איתנו היום. אתה מבין תוך כדי באיזה אירוע אתה נמצא? אנחנו מבינים שיש משהו אחר, זה לא רגיל. אני יוצא ומתעכב הרבה זמן בכניסה לעיר, חוסם את הכניסה לעיר, יש פה אירועים, אנחנו מוצאים גופות מוטלות, אנשים פצועים בדרך, מטפלים בהם. כשאני עונה לפה, אני כבר בלי ציוד, אני מבזבז את הציוד שלי למעלה. מסמנים לי אחד מהקולנים שלנו, מסמן שיש לו ציוד ויש יותר פצוע. אני מגיע לתחנה פה, זה אחרי שנסוגו מהתחנה. זה המקום המוגן היחיד שהיה, ואני רואה שוטר ששוכב על הכביש ממול. אני שואל אותם מה איתו, אמרו לי, הוא פצוע, ויש צלף, אי אפשר לצאת. שאתם נתנו לי מכת אש, ואני אצא להביא אותו. זה לא מקובל ככה, והם נותנים מכת אש, אבל לזכותם, שוטרים הראיות יצאו מחוץ למיגונית, נחשפו לגמרי, ופשוט נתנו ירי, אני רץ לשוטר. בא לדאוג לו דופק, מראים לו את הנשק, ואז אני חוטף כדור בברך, ואחרי זה כדור ביד ובפנים, אז בעצם אני נשאר מאחרי הפחד שיחלצו אותי, כשהשוטר כבר לצערנו, ואני לא מצליחים להציל אותו. הרב חיים, כשאנחנו עומדים עכשיו במקום שבו בעצם נפצעת, מה עובר לך בראש? כל פעם שאני מגיע מחדש, אני עובר פה, ואתה מסתכל, אתה מנסה לחשוב איך הייתי עושה את זה אחרת יותר טוב. היו כמה דברים שאולי היינו עושים אותם יותר טובים, לא שלם עם זה, יכול להיות שעשינו דברים יותר טובים לעשות. אנחנו נמצאים בעצם במקום שבו הייתה, קשה לי מאוד לומר הייתה, אבל הייתה כאן תחנת משטרת שדרות, וזה מה שנותר כאן. קחי אותנו אל השבעה באוקטובר. אני יוצאת החוצה לכיוון הרכב, לקחת את האפוד שלי, פוגשת את קצין החקירות שמגיע, אביעד, מדברת איתו. אנחנו שומעים רעש של ירי נקל באזור. אני מסתובבת, אני רואה מולי ג'יפ לבן, פתוח, עליו 5-6 חמאסניקים, עם בנדנות לבנות על הראש, נשק ארוך טווח מקדימה. ואני מסתכלת עוד ואני מבינה שזה לא פרק של פרדה, זה פרק של החיים שלנו. ואני רצה פנימה מהר לתחנה, אני צועקת לשוטרים שלי כולם לרוץ לגג. במקביל אנחנו מקבלים כבר טיל RPG, הקומה השנייה של התחנה. אתם עם נשקים עליכם? הנשק שלנו היחיד זה האקדח. ולא עובר זמן מה, והשוטרים שלי מהצד הימני של הגג צועקים לי מה לי, מה לי רימון. אני מתכופפת, אני רואה בין הרגליים שלי רימון שחור, מוציא אשן לבן, עושה רעשים. אני מתכופפת, מרימה אותו ואני זורקת אותו מבעד לחלון שנכנסנו בו. והוא מתפוצץ שם על שני המחבלים שהיו בגרם המדרגות. לאחר כ-7 שעות שאנחנו על הגג, צוות של הימם, 4 ימ"מניקים, יחד עם כבאי אמיץ, באים עם רכב של כיבוי אש, עם מנוף. מחלצים אתכם. מחלצים אותנו מהגג, מפנים אותנו תחת אש. לאחר כ-26 שעות של לחימה, מפקד המחוז לוקח החלטה להקריס את התחנה, וטנק יורה 3 פגזים לתחנה, מזכר מהאוויר, ולקינוח D9 בא ומגרד אותם. אני עם אצבע שלא תתיישר ולא תחזור לעצמה, רסיסים לאורך כל היד, רסיס באוזן, פגיעה בשמיעה, רסיסים בראש, הם יצטרכו ללמוד לחיות איתי. אנחנו היינו המגן האנושי הראשון. רוח הלחימה לא ויתרה, האחווה והאחדות של כולנו ניצחה. אני אחרי שבועיים עשיתי קעקוע, טרח הלוטוס. הצבע שלו כחול, הפירוט של הצבע אומר שהרוח מנצחת החוכמה.
ורוח השוטרים שלי, רוח הקרב של השוטרים שלי, הלחימה, האחווה, האחדות, ניצחה את ה... אנחנו נמצאים כרגע בעצם איפה, במתחם של התחנה הישנה, ואני רוצה ברשותך שאת ואני מכאן נצא אל התחנה החדשה, אחרי סיפור כל כך מרגש של הרבה מאוד סבל ועצבות, אנחנו רוצים לשמח אתכם, אוקיי? בואי. חברים, בואו נקבל את הפרויקט של רביבו! ואז אתה קטן ופתאום עשיר כמו בעל הבית של העיר ואז אתה קטן ופתאום גדול מהכל ואלה מימים טובים שהלב אבות מתרחבים ובני אדם אז נפתחים כמו פרחים חג עצמאות שמח נירו אלירן, בוא נשמע אותם, בוא נשמע אתכם. ואז אתה קטן ופתאום עשיר כמו הבעל הבית אליי ואז אתה קטן ופתאום גדול מהכל, כל, כל, כל אלה מימים טובים שהלב אבות מתרחבים ובני אדם אז נפתחים כמו פרחים יום יבוא ונשתה בעיר ציון היפה וכשהיום יבוא יונתה עוד גבוה ישוב הזמר אל ביתו כולנו נזמר נירו בוא ניתן להם נירו והזמר יזמר שירי הרצון הקטנה יום יבוא ונשתה יחד ולחיים בעיר ציון היפה ירושלים וכשהיום יבוא יונת העוף גבוה ישוב הזמר אל ביתו כולנו נזמר אותו